קרן אותו בפילת הקרן, הוא ראה את רדי, אבל הוא אמר, תן תן, אני מוציא את זה, מוציא את זה לזיו. לזיו מעלה את הכדור, זה כדור מסוכן מאוד, וזה שער! וזה פריצה! וזאת טעות של איינופה שהחליט לצאת וחזר בו, וזהו חוק ראשון לשוערות. יצאת, לך עד הסוף, אל תחזור. זה שוער מנוסה כמו דלי איינופה, היה צריך לדעת את זה. הכדור אמנם היה מסובב, כדור לא קל, אבל זה כדור שהיה צריך לצאת אליו, ולפחות לנסות להגריף אותו. אין ספק, אבל זו הייתה הקבעה מצוינת של יואב זיו. הנה, יצא וחזר, וזו הבעיה, והגנת בני יהודה נרדמה בשמירה. שני הבנמים, אביב חדד וגל כהן, עומדים ומסתכלים איך שפריצה נכנס. פריצה קצת מאחורה, כן, בדיוק, הוא נכנס מאחורה. והשאיר מאחורה גם את אביב חדד, גם את גל כהן. 1-0 מכבי תל אביב, בדקה 52.